שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9, אנחנו נהיה ערב עם הדיווח של העיתון הלבנוני אל אחבר, לפיו ישראל תעביר 50 מיליון דולר לחמאס בתמורה לרגיעה. נדבר גם עם אמו של אושרי אסולין, זיכרונו לברכה, החולה הצעיר ביותר שנפטר רמש מקורונה, שטוענת היום שמדובר במחדל חמור של בית החולים. נהיה עם תושבת המאחז מעוז אסתר שגורשה מביתה בכוח פחות משבועיים אחרי החתונה, וגם נביא לכם את סיפורם של העולים החדשים מפרו שהגיעו לכאן בצל הקורונה בסוף השבוע האחרון. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני בריאות. תל אביב במוקד היום, מספר מאובחני הקורונה בעיר כפול מבשאר הארץ, כך עולה מנתונים שמעדכן היום משרד הבריאות. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב לך. שלום, ערב טוב, איטל. כן, אז אולי לפני שניגע בנתונים המדהיגים בתל אביב, אתמול נפטר בן 26 ממחלת הקורונה, ללא מחלות רקע, במה שנראה כמו סיבוך נדיר. נכון, אותו חולה בן 26, צעיר, ללא מחלות רקע, למעשה במשך תקופה ארוכה שהוא היה בבית החולים, בכלל לא, הוא נבדק לקורונה 3 פעמים וגילו שאין לו את הנגיף בדמו, רק בשלב מאוחר יותר עשו לו בדיקות סרולוגיות וגילו נוגדנים לנגיף, מה שזה מלמד אותנו בעיקר, שגם כשהקורונה כבר עוזבת את הגוף, זאת אומרת שבבדיקות הקורונה יוצאות חיובי שליליות, כי כבר הגוף החלים איתו, עדיין היא מזיקה, עדיין יש לה השלכות, וכך ראינו את הפגיעה במערכת הנשימה, בריאות, בכלי הדם של אותו צעיר, וירוס מאוד מאוד שמתעתע, ומאוד מאוד מרזר, אם אפשר לומר את זה, על אותו מחלה שעד היום עוד לא הצלחנו להבין וללמוד אותה. היום שמענו את הקריאות של בני המשפחה שטוענים שהייתה רשלנות, הם האשימו שלא הקורונה הרגה אותו, אלא הטיפול בבית החולים שיבא. כן. בבית החולים שיבא דחו את הטענות והסבירו באמת שזה פשוט אותן תופעות לוואי של ההשלכות של הנגיף הזה. כן, כשאנחנו נדבר מיד גם עם האימא של אותו חולה שנפטר. בוא נדבר, יאיר, על נתוני התחלואה בארץ. משרד הבריאות מזהה אזורים נגועים יותר, כמו יפו ודרום תל אביב, ושוקל להציג מתווה לסגר בשכונות בעיר. נכון, ממש לפני כמה דקות פורסמו הנתונים החדשים של 182, אם אני לא טועה, של חולים חדשים שאותרו בישראל ביממה האחרונה. אנחנו רואים את אותם נקודות, אזורים אדומים, כמו יפו, דרום תל אביב, אזורים אולי יותר היום אפשר לאפיין אותם כאוכלוסייה מהגרת שנמצאת שם, ופחות מושמעת ופחות מקפידה או מעודכנת בהנחיות הבידוד והריחוק החברתי, המסכות וכדומה. יש תוכניות לנסות לאכוף יותר ולפקח על אותם אזורים, אדומים. אבל תודה לי, טל, מה שאני חושב שיותר מדאיג בערב הזה ובערבים האחרונים, זה יש התפרצויות שאנחנו יודעים לזהות אותם כאזורים אדומים, ואליהם הממשלה ומשרד הבריאות מנסים להתמודד נקודתית. אבל ככל שיום נוקפים הימים, הקורונה הופכת להיות יותר ויותר מפושטת. זאת אומרת שהמציאות של האזורים אדומים, של התפרצויות נקודתיות, כן, היא לא בסדר, אבל אפשר להסכין איתה, אפשר לדעת איך להתמודד איתה. אבל ברגע שהקורונה מפושטת בכל מקום, זו מצרה הרבה הרבה יותר צרה צרורה. כן, אין ספק, ואני רוצה להספיק עניין אחרון איתך, יאיר, גם במערכת החינוך, חוסר בהירות לגבי תאריך סיום הלימודים בבתי הספר, כשמשרד האוצר מאיים היום על הסתדרות המורים, שהמורים לא יקבלו שכר אם לא יעבדו את הימים הנוספים הללו. כן, זה זמן להגיד שפה, לא אמרנו שתהיה ממשלה, שתקום ממשלה ויקומו שר אוצר, שר חינוך, שבאים וקובעים נגד עמדת הסתדרות המורים וארגוני המורים, מכריזים מלחמה למעשה. היו 9 ימים שהסתדרות המורים סיכמה שהמורים יחזרו, יש אילו בעיות סביב המתווה שגם כבר סוכם עליו, בגלל שדורשים שגם ארגון המורים יצטרף למתווה הזה, וכאשר כל הצדדים מתווכחים ומנסים להפעיל כוח, יש גם לא מעט פוליטיקה וסיבות כלכליות, בא משרד האוצר ואומר, חברים, אנחנו לא לוקחים חלק במשחק הזה, אם לא תאפשרו להאריך בעוד 5 ימים את מערכת הלימודים, את לוח השנה והחופש, פשוט המורים לא יקבלו שכר. אני חושב שזו פעם ראשונה שאנחנו שומעים אמירה של שר חינוך, של שר אוצר, נחרצת נגד ארגוני העובדים, נגד ארגוני המורים. ראינו בחודשים האחרונים לא מעט ויכוחים עם יפה בן דוד, מנכ"לית הסתדרות המורים, כן, ומאבקים מתוקשרים שניהלו, כך שנראה שהאירוע הזה במשרד החינוך, מערכת המשרד האוצר, אולי מנסים גם את הקורונה כדי לנסות ולהחליש מעט את כוחם של הארגונים, וזה הזמן שכולם חושפים את השרירים שלהם. כן, יאיר קראוס, כתב הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה.
משפחתו של אושרי אסולין, זכרונו לברכה, שנפטר אתמול ממחלת הקורונה, הטיחה היום טענות קשות על ההתנהלות בבית החולים שבה אושפז בנם, ואומרת כי העבירו אותו בין מחלקות מבלי לחברו למכונות הנשמה. אמו, חלי אסולין, נמצאת איתנו עכשיו על קו הטלפון. חלי, שלום. שלום לכם, ערב טוב. אנחנו קודם כל משתתפים בצערכם על האובדן הכבד הזה. תודה, תודה. אושרי למעשה היה בריא לגמרי, ללא מחלות רקע. נכון, חד משמעית. בא עם חום לבית חולים. כן, כשהוא למעשה עובר בבית החולים שלוש בדיקות קורונה, שלושתן יצאו שליליות. כן, נכון מאוד. ומתי, באיזה שלב בית החולים מודיע לכם שיש לו קורונה? ברגע שאנחנו היינו מאושפזים בחמישי שישי שבת, כשהוא היה מאושפז, הוא לא הרגיש בכלל טוב. אנחנו אמרנו שהוא לא מרגיש טוב, הם אמרו שביום ראשון, עם הנשימה שלו, אולי יחברו אותו לאיזה מכשיר לריאות שהוא יתחיל להנשים אותו. עשו את זה, את הפעולה הזאת יעשו בבוקר, ביום ראשון בבוקר. הפעולה הזאת עברה בהצלחה, לקח תרופות נגד הרדמה בשביל שהוא יעבור את הפעולה הזו. ב-4-5 בערב, שעד אז כבר ישבנו איתו כל הזמן הזה, שהוא מונשם ומורדם, ב-4-5 החליטו להעביר מחלקות. ממחלקת פנימית ג' לישנה למחלקת פנימית ג' החדשה, העבירו, ואמרתי שזה הכל בסדר, שנייה אחת, תעבירו את כולם, את אושרי תשאירו עד שאבא שלו יבוא, לבדוק שהעברות הולכות כמו שצריך. אומרים לא, אנחנו, כמו שאנחנו מעבירים את כולם, ככה אנחנו מעבירים אותו. כנראה שזה טכנאי שם העביר אותו, והשאיר אותו ככה, בתוך חדר. אז אמרתי, אוקיי, תתחילו לחבר את המכשירים, הכל קורס, הכל, כל הסיטואציות יורדות, כל המדדים יורדים. אתם לא יכולים להשאיר אותו ככה. אז אמרתי, בבקשה, בבקשה, תקראו לרופאים. התחננתי שהרופאים יבואו לראות מה קורה עם המכונות. כן. ברגע הזה כבר הכניסו אותו לחדר, סגרו לנו את הדלתות, אי אפשר להיכנס, התחילו אחיות, במשך 40 דקות אחיות. 3-4 התקפי לב, זה לא פשוט. וואו. שהוא עבר. אסון, אסון גדול מאוד. כשאתם כבר... כן. כן. כשאתם היום, רחל, אומרים, אנחנו לא חושבים שבכלל הייתה לו קורונה. לא, ממש לא. אם אני והבנות שלי ואבא שלו היינו ממש חמישי, שישי, שבת צמודים לתסמינים שאולי, אולי היו, אולי כאבי גרון, חום, כאבי בטן, אולי. אבל הם שללו את זה. אז הם אמרו שאין לו כלום. אז הם לא טיפלו בדברים אחרים. עד שיום ראשון, גם בבוקר ביום ראשון שהיה את הסיפור הזה עם הגן שלי בטוט, שבכלל לא, הוא אמר לי ב9:30 בבוקר, אמא, אני שלילי קורונה פעם רביעית, אני שלילי קורונה, אמא אומר לי, ברוך השם, אמרתי לו, ברוך השם, אני אסיים פה ואני אבוא. ב10 בבוקר כבר אושרי התעלף ולא הרגיש טוב, ואז התחילו את הפעולות האלה. העברה הזאת שנעשתה בצורה ללא רופאים, ללא פיקוח, איך טכנאי מעביר ילד מונשם מורדם חדר. כן. מאז שם הוא כבר עבר לטיפול נמרץ קורונה, שזה סתם לבוא עם אמבולנסים ממוגנים, לשלם אלפי שקלים לאמבולנסים שימגנו אותנו, להיות איתו כערב השעה 20 דקות לדבר איתו. וזהו, כל השיחות עם הרופאים שנתנו לנו איזושהי תקווה שהגוף קצת מתחיל להחלים, אבל הם עדיין לא יודעים מה נזק המוחי. וכשהוא יצא מטיפול נמרץ קורונה, הם העבירו אותו לפנימית א', החזירו אותו לפנימית א', שם אמרו לנו שהבדיקת ספקט חיובית למוות מוחי, לצערנו הרב. כן. ועם הזמן הילד יידרדר ולא האמנו, רצינו לקוות לנס. באמת נגמר בטרגדיה. כן, טיפלו במסירות נפש. כן, אבל הכל קרס. חלי אסולין, אני מניחה שאתם תרדו לעומק הסיפור הזה ברגע שתקומו מהשיבה. אנחנו משתתפים כאן בצערכם. תודה רבה לכם. לשיחה הזאת. באמת תודה רבה לעם ישראל שהתפלל עליו באמת, והשתתף עם מה שאנחנו משתתפים, באמת. תודה רבה לך, תודה. כל טוב לך, כל טוב.
אנחנו עוברים עכשיו במעבר חד לעניינים הפוליטיים. ראש הממשלה בנימין נתניהו מתייחס הערב לתוכנית המאה בישיבת הסיעה, והוא מבהיר, אני דבק בהחלת ריבונות על 30% משטחי יהודה ושומרון. הלל ביטון רוזן כתבנו מהכנסת, אתה עם הפרטים מישיבת הסיעה הזו. כן, ערב טוב ליטה, אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, ובאמת, כמו שאת אומרת, נתניהו מדבר היום בישיבת הסיעה על כך שהוא דבק בתוכנית החלת הריבונות כבר בתקופה הקרובה, אבל דיווח מוקדם יותר שלנו מעט שם איזשהו צל על הדברים. גורם בכיר במפלגת הליכוד טוען שיש מחלוקות לא קטנות מול כחול לבן בנושא של החלת ריבונות, וגם מחלוקות כרגע פנימיות בתוך מפלגת הליכוד. יתרה לכך, הוא גם מוסיף שככל הנראה הריבונות לא תהיה כבר בחודש יולי. פגישה מעניינת שהייתה היום בין ראש הממשלה לבין מספר נציגים מתנועת הביטחוניסטים. למעשה שם ראש הממשלה אומר להם שיש לחץ אמריקני כבד על כך שהחלת הריבונות תהיה בשותפות מלאה ביחד עם סיעת כחול לבן, ויתרה מכך, הוא מכין אותם לאפשרות שלמעשה החלת הריבונות תקרה במספר פעימות, בהתחלה על חלק ממש קטן של אותם שטחים ביהודה ושומרון, ולאחר מכן בשאיפה חלקים נוספים. הסיפור הזה עושה רושם הולך ומסתבך, ועוד מים רבים יעברו בנהר עד אשר החלת ריבונות אכן תתקיים כאן בארץ ישראל. חלקים נרחבים בימין לא מוכנים לקבל את האפשרות שאנחנו בעצם, מדינת ישראל תכיר בהקמת מדינה ערבית בין הים לירדן, ועוד כמובן החלק השמאלי במפה הפוליטית הישראלית דעתו ידועה, כן. ולא מוכן לקבל את הדבר הזה. בנוסף על אלה, אנחנו גם ממשיכים לראות את אותן חריקות בקואליציה בניסיון למנוע את משבר החוק הנורווגי. נתניהו וגנץ נועדים היום, משהו עלה מהפגישה הזו שלהם? נכון, אז באמת נתניהו וגנץ נפגשים, ועושה הרושם שהפגישות האלה בעיקר נועדות להרגיע את הרוחות בין המפלגות. הפערים, כמו שאנחנו מדווחים עליהם, הם לא קטנים בין המפלגות, הם גם היו ידועים עוד קודם לכן. היה ידוע באמת בעצם שקמה אותה ממשלת אחדות, שהדברים האלה הם יהיו על סדר היום לא אחת. חברי כנסת משתי המפלגות לא אחת בעצם סותרים מסרים ואמירות זו של זו, כל אחת בעצם מחויבת לציבור בוחריה. אז באמת באותה פגישה בין נתניהו לגנץ באמת ניסו לצנן את הדברים, ושוב פעם לנסות ולהגיע לעמק השווה בנושא הריבונות. הייתה גם פגישה רחבה יותר שבה גם גבי אשכנזי וגם יריב לוין השתתפו יחדיו. עושה רושם, כפי שהתחלתי ואמרתי, שעוד הרבה מים בנהר יעברו עד אשר באמת אותה החלת ריבונות מיוחלת תתקיים. כן. זאת ועוד, אנחנו שומעים כאן ליטל במסדרונות הכנסת, חשוב לסיים ולהגיד שלמעשה אופציית הבחירות עדיין מרחפת כאן כצל כבד, שכבר מעת לעת אנחנו שומעים שאומרים אותה באפשרות בכל רם, על כל ההשלכות שחשוב לציין שהן המשתמעות מכך. הלל ביטון רוזן מהכנסת, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ומצטרפים אלינו שניים, נועם פתחי, שדר רדיו גלי ישראל, שלום ערב טוב, ערב וגם טוב. לך סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה, מזכיר תנועת הביטחוניסטים. אתם טוב. למעשה הייתם בפגישה הזו היום עם ראש הממשלה נתניהו, נכון. שמיד ניגע בה, אבל לפני כן אני רוצה להתחיל דווקא איתך, נועם, עם החיכוכים למעשה בקואליציה. אמנם כחול לבן חתמו בהסכם שהם הולכים לאשר את תוכנית הריבונות, או לפחות לא להציב לה התנגדויות, אבל בפועל אנחנו רואים שתמונת המצב שונה. כחול לבן מזהים את מה שקורה באמריקה, את עמדתו של נשיא טראמפ ואת ג'רארד קושנר, שלוחש לאוזנו, אל תמהר להכיל ריבונות, בטח לא לתת לנתניהו את 30% שהוא רוצה, והם מתנגדים לזה, אנחנו יודעים שזו העמדה שלהם. לדעתי זה הולך למסלול התנגשות ברור מאוד בין נתניהו לבין גנץ. חריקות כבר נשמעות בכל מיני התבטאויות. זה לא היה קורה אם הייתה אידיליה. וכשנתניהו רואה את הסקרים ורואה את העלייה בסקרים, על רקע גם המלחמה במערכת המשפט, כן. הוא מבין שבחירות זה הדבר. אני חושב שזה יסתיים בבחירות.
גנץ... הסתיים בבחירות לפני החלת הריבונות? כלומר, גם האמריקאים לא, רוצים סוג של אישור כולל מכל לא, קצוות הקואליציה? אם נתניהו ייתנו איזשהו הישג ביולי על החלת ריבונות על חלק מהשטח, הוא יגיד זאת הפעימה הראשונה, גנץ יהיה זה שאישר והסכים, ונתניהו יצא עם הישג. אם לא, זה בחירות בטוח. זאת אומרת, בראשון ביולי, בעיניי אנחנו נדע אם אנחנו חוגגים משהו, על כל הביקורת שתהיה על זה שהבטיחו 30% ויהיה מעט מאוד, אבל אנחנו נחגוג או החלת ריבונות כלשהי, או שאנחנו הולכים לבחירות. בראשון ביולי נדע את זה. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, ירון, אתה נכחת בפגישה הזו היום של ראש הממשלה עם נציגי תנועת הביטחוניסטים, מה הדברים שאתם שומעים ממנו שם? קודם כל, אנחנו ביקשנו לפגש עם ראש הממשלה על מנת בעצם להביע תמיכה ברעיון החלת הריבונות בבקעת הירדן, באופן מלא. הדבר השני, להציג את עמדותינו הביטחוניות, גם לגבי החלת הריבונות בבקעת הירדן, וגם לגבי תוכנית המאה של טראמפ, ויש עליה מספר השגות גם ביטחוניות ורעיונות שונים לאופן המימוש, וגם לומר לו שבעצם יש פה 1,000 קצינים, חברי תוכנית הביטחוניסטים, שרואים בהחלת הריבונות על בקעת הירדן ובמימוש תוכנית המאה, ערך ביטחוני גדול מאוד, וזה בשונה ממספר קטן ומצומצם של קצינים אחרים, שחוזרים על אותה רוטינה, חוזרת שבעצם מובילה אותנו חזרה לקווי 67. כן, אז אולי לפני שנמשיך איתך, נמצאת איתנו עכשיו על קו הטלפון יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. יפעת, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כן, אז נתניהו אומר היום באמת באותה פגישה עם הביטחוניסטים, מפת הריבונות אינה סוף המסע ומתן, הפלסטינים צריכים לעמוד בכל תנאי התוכנית. מה עוד קורה שם בפגישה הזו ממה שאת שמעת? נכון, גם באמת הסיפור הזה של 1,000 קצינים ועוד אלפים שרוצים להצטרף בתמיכה במהלך, הוא משמעותי לנתניהו מאוד. הבוקר גם צייץ בטוויטר ברק רביד, ורשם שהמהלך של הסיפור התבצע רק בהסכמה פנימית, זה אנחנו יודעים, שבאמת גם האמריקנים דורשים שתהיה הסכמה פנימית של הממשלה בכדי להתקדם קדימה עם התהליך הזה, ולכן יכול להיות שבגלל העיכוב, באמת הסיפור הזה לא יוכל להתבצע בפעימה אחת, אלא במספר פעימות, זה משהו חשוב מאוד. עוד משהו שחשוב לנתניהו לעשות זה בעצם... לספח את 30% שטחי הגדה שמוקצים לישראל לפי תוכנית המאה כולל בקעת הירדן, אבל באותה נשימה הוא גם מודה שאין הסכמה עם שר הביטחון בני גנץ ועם שר החוץ גבי אשכנזי. כן. אנחנו בעצם מבינים מהסיפור הזה שהשיח עכשיו מתנהל על איך מבצעים את המהלך הזה שתלוי בסופו של יום במסע ומתן פנים ממשלתי. כן, יפעת אריאלי, תודה, תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו חוזרים אליך, ירון. אתם ביקשתם מראש הממשלה לראות את המפות, לראות חלק מהמפות, לראות התחלה של משהו שנראה כמו המפות? לא, אנחנו דיברנו אותו על בסיס המפות הקיימות. ועל בסיס המפות הקיימות, בוודאי שיש השגות על חלק מהדברים. ואנחנו, תראי, אנחנו הגענו כדי להביע עמדות ביטחוניות, ולא עמדות אידיאולוגיות. וכמי שכקצינים בכירים לשעבר, יש לנו תוכניות ורעיונות אחרים, על מנת לממש את תוכנית הריבונות בצורה הרבה יותר בטוחה לעם ישראל. ומה הרעיונות באמת שאתם הצגתם בפני ראש הממשלה? תראי, הדבר הראשון המשמעותי ביותר, שהחלת ריבונות על בקעת הירדן היא חייבת להתבצע, אם הייתה יכולה להתבצע אתמול זה היה טוב, אבל בוודאי ביולי היא חייבת להתממש, כי יש פה סיכונים רבים, אני יכול להגיד לך סיכונים, גם מהצד היהודי וגם מהצד האמריקאי. מהצד היהודי, יקום איזה אהוד נוסף, כמו אהוד אולמרט או אהוד ברק, שירצו למסור את בקעת הירדן ואת שטחי יהודה ושומרון, ולחזור לקווי 67, כפי שהם יצאו באנפוליס. מהצד האמריקאי, אני לא יודע מי הנשיא הבא, מה הרעיונות שלו, במה הוא תומך, ואנחנו אולי לא רוצים שבמקום לדבר עכשיו על החלת ריבונות בבקעת הירדן וביהודה ושומרון, גם אם היא ריבונות חלקית כרגע, יחזרו לדבר איתנו על חזרה לקווי 67, כן. כנראה פלסטינאים על חזרה, על כביש 6. כן, כשיש בעיה באמת מאוד גדולה, נועם, עם העובדה שככל הנראה המפות עוד לא סגורות, אם אף כן, אחד זה... לא ראה אותן. זה הפתיע אותי מה שאמרת, ששמענו רק שבוע שעבר את בני גן, שר הביטחון, אומר, אני לא ראיתי את המפות, אומר את זה ב... כשאנחנו יודעים שצהל כבר מכין כן. תוכניות לאולי סוג של הסלמה, בלי לדעת זו השאלה הבאה, מה יש במפות. אומרת, אני מכיר את הארגון שלכם ואת הקבוצה שלכם, יש שם הרבה אנשי שבק, אנשי מוסד לדעתי,
מה הם אומרים לגבי הבערת השטח שכל כך מפחידים אותנו ממנה? זאת אומרת, אם תהיה אפילו הרחלת ריבונות חלקית, כן. רק בקעת הירדן, גם נראה פה חזרה של הפיגועים ומערכת ביטחון שצריכה להתמודד בצל הקורונה, גם להגן... שחייבים על... להגיד, אגב, שזה מה שחשבו עם העברת השגרירות נכון. האמריקנית, ולא ראינו את השטח מובן. זה מעניין לדעת מה, איך אתם מנתחים את זה. זה נכון. תראה, קודם כל אני רוצה להבהיר שראש הממשלה לא פתח בפנינו מפה. אלא אנחנו דיברנו על בסיס המפה האמריקאית, כפי שאנחנו מבינים שהם רוצים... כמובן שהמפה הזאת היא בסיס לדיון, וגם ראש הממשלה בעצמו אמר את זה. אנחנו מבינים שיש פה עוד תזוזות שיכולות להיות ימינה ושמאלה, גם בהקשרים ביטחוניים, וכנראה גם בהקשרים נוספים למול הפלסטינאים. אבל אני רוצה גם להתייחס לדבר השני שאמרת. ההפחדות החוזרות ומשנות האלה של פיגועים שיכולים להתממש, זה הערכות, וכפי שיש הערכות מצד אחד, יש גם הערכות מצד שני. אני רוצה להגיד לך שאנחנו גם מבינים, אני אומר לך, היו שם קצינים בכירים, שהיו מפקדים ביהודה ושומרון, מפקדים בכירים בפיקוד מרכז, שגם יודעים לבוא ולומר שלפלסטינאים יש גם בעצמם אינטרס שאנחנו נהיה בבקעת הירדן. אנחנו בזה למעשה רוצים לשמור על חיץ בין ירדן לבין הרשות הפלסטינאית כפי שהיום, כן. ולא למנוע איזושהי זליגה הפוכה. אבל בין מה שהפלסטינאים אומרים בקול, לבין מה שהוא חושב בשקט, יש פער גדול. אנחנו גם יודעים לאורך השנים שבין הסכמים שחותמים עליהם לכיבוד ההסכמים, גם יש פער מאוד גדול. זה בוודאי, אבל אני לא חושב שיכולה להיות פה איזושהי התנגשות עכשיו, איזושהי אינתיפאדה שלישית. כמובן, זה דבר שאפשר להגיד אותו כמעט על כל מהלך שתרצה לבצע, ותמיד לבוא ולנפנף בו. כן. אנחנו חושבים שדווקא אפשר לעבור את זה בשקט, כמו שעברנו דברים אחרים, ויותר מזה. אתה יודע מה, גם אם תתפרץ איזושהי סיג של מין אינטיפאדה שלישית, האינטרס הביטחוני בקעת הירדן, האינטרס הביטחוני בקעת הירדן הוא פשוט חשוב לאין שיעור. אי אפשר לוותר עליו. אין ספק. סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה מתנועת הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה. אנחנו ממשיכים לעניינים משפטיים. אנחנו רוצים לצרף עכשיו אל קו הטלפון את עורך הדין יוסי פוקס, מומחה למשפט חוקתי ומינהלי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. דברים שאתה מפרסם היום, מתברר שהתיק הפלילי של מנדלבליט עדיין פתוח במשטרה? כן, בהחלט ככה. למעשה התוצאה המשפטית היחידה הקיימת, לאור מה שפורסם וגם אושר על ידי היועץ המשפטי לממשלה, שהתיק בפרקליטות נסגר ללא ציון עילה, ברגע שזה המצב בפרקליטות, הרי שמשטרת ישראל לא יכולה, שהיא זאת אגב שמנהלת את המרשם הפלילי, היא אינה יכולה לסגור את התיק הפלילי במרשם, משום שיש הרי שתי אפשרויות. תיק שסווג בפרקליטות ככזה שנסגר מחוסר אשמה, הוא נסגר ונמחק מהמרשם הפלילי, ותיק שמסווג בחוסר ראיות או חוסר עניין לציבור, נותר במרשם הפלילי. במילים אחרות, אם היום היה ניגש היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, כמו שפרקליט זוטר מתבקש לפעמים להביא, אם רוצה להיכנס לפרקליטות, להביא את תיק מהמרשם הפלילי, הוא לא מתקבל לפרקליטות, משום שבמרשם הפלילי יופיע תיק מספר זה וזה, מבית דלת, ממתין לבירור דין, ממתין לקבל את סיווג עילת הסגירה מהפרקליטות. וואו. כשהדבר הזה לא משפיע כהוא זה על מינויו ליועץ המשפטי לממשלה. את אומרת לא משפיע, לא אמור להשפיע, מה כוונתך? תסבירי. אני אומרת שהדבר הזה ככל הנראה לא השפיע, איך זה קרה? אני אסביר מדוע, בגלל שמי שכבר נחשף לכל ההתנהלות שהייתה שם, שהדברים לא הוצגו במלואם, לא לוועדת האיתור, לא לבגץ וכולי, מבין בעצם שבייחוד אגב, לאור מה שהיילה פרסמה בפרסום האחרון, שהוא פנה לשי ניצן פעם נוספת, חצי שנה אחרי שהוא כבר היה בתפקיד וביקש לסגור את התיק בעילת חוסר אשמה, אגב, מה זה? למה זה מעניין? אני אשאל אותך שאלה. למה זה כל כך מעניין אותו? הוא כבר בתפקיד. למה זה כל כך עניין אותו שהוא פנה שוב לשי ניצן בבקשה לסווג את זה כחוסר אשמה? התשובה היא פשוטה. הוא פחד בדיוק ממה שקורה עכשיו. שהתברר למפרע שהוא לא עמד בתנאי הכשירות לתפקיד. שהרי תנאי כשירות לתפקיד יועמ"ש לממשלה, לפי החלטת ממשלה שהתקבלה בשנת 2000, הוא חייב לעמוד בתנאי הכשירות לשופט בבית משפט העליון. כן. אם היה בא עכשיו מישהו להתמנות לעליון, אם נרשם פלילי, מה שנקרא, שאין בו חוסר אשמה, אלא חוסר ראיות, קרוב לוודאי שהוא היה נפסל. אוקיי. כן, אני מניחה שהפרשה הזאת תמשיך ללוות אותנו, הפרשה והסתעפויותיה. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. כן, נועם, תשמע, גם אתה מלווה את הסיפור הזה כבר תקופה, והוא לא ממשיך להפתיע.
הוא ממשיך להפתיע יום. ממשיך להפתיע, כלומר, ההסתעפויות של הסיפור הזה. ההסתעפויות והתחקירים המעדדים שנחשפים בתקשורת, לא על ידי אנשי ביבי ולא על ידי ימני ולא אנשי המחנה הלאומי. רק בשישי האחרון היה לה חסון, באמת, בחשיפה מהדהדת של פנייה של מנדלבליט, למישהו שהוא בסוף כפוף אליו, פרקליט המדינה שי ניצן, שאל יוסי למה הוא עשה את זה, כי הוא אולי הוא רצה, לא יודע מה, להתקדם בתפקיד. לא, הוא עשה את זה כי הוא פשוט יכול, עושים את זה במחשכים, זה לא יוצא לציבור, זה לא מקבל במה באף גוף תקשורת, ועושים את זה. וכשאני אפשט את זה, כן, אבל כשבוס פונה לאחד העובדים שלו ואומר, בוא תסגור לי מחוסר אשמה, יש מצב שהדבר הזה יקרה במקרה שלהם, פרקליט המדינה, וזה החשד, החזיק את הבקשה של מנדלבליט ולא אישר אותה, ומפה יחשוב כל אחד האם ההתנהלות הזו הקשרה. האם הקשרה, והאם מישהו יכול להיות שחית כשמישהו נורא רוצה משהו אחד, ומחזיקים נגדו תיק פתוח, כן. שלא נסגר מחוסר אשמה. כן. נועם, תודה רבה לך. אנחנו עוברים לידיעה הבאה, אחרי האיומים על השופטת ענת ברון, גם שופט העליון עוזי פוגלמן הגיש תלונה במשטרה בשל איומים. התלונה הוגשה בשל פתקים על תיבת הדואר של ביתו של פוגלמן, בהן נכתב דם יהודי אינו הפקר. לאחרונה היו פוגלמן וברון בדעת רוב שקבע שאין להרוס קומה שנייה בבית של אחד מחברי החוליה שרצחה את דביר סורק, זיכרונו לברכה. פעילת השכונות מדרום תל אביב, שפי פז, צייצה היום בחשבון טוויטר של ההתייחסות לתלונה שהגיש השופט והודתה כי היא זו שאחראית להדבקת הסטיקרים על תיבת הדואר בביתו של השופט הבכיר. אני שוב רוצה להודות לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם הדיווח הלבנוני לפיו ישראל תעביר לחמאס 50 מיליון דולרים בתמורה לרגיעה, וגם עם ההצצה הראשונה לרובוט של רפאל שנלחם בקורונה. שתי דקות, מיד חוזרים. חזרנו, עיתון אל אחבר הלבנוני מדווח היום כי ממשלת ישראל תעביר לחמאס 50 מיליון דולרים בתמורה להפסקת שיגור בלוני התבערה לעבר ישראל. מצטרף אלינו אסף גיבור, כתב לענייני ערבים, מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב. כן, אנחנו יודעים שעל רקע הדברים האלו, חמאס מגביר למעשה את האימונים שלו, את האימונים שלו בירי טילים. על הרקע הזה, אותו דיווח לבנוני. כן, הרקע של בעצם אימונים של חמאס להגדיל את טווח הירי שלו הרקטי, וגם דיווחים על שריפות שהיו בדרום עקב שיגורי בלונים, בלוני תבערה. ואז ישנו את הדיווח הזה בעיתון אל אחבר הלבנוני, על העברת 50 מיליון דולרים. בשתי פעימות, כסף קטרי בעצם, לידי עזה, לידי חמאס, באישורה של ישראל. הדיווח הזה לאחר מכן מוכחש על ידי הקטרים. השגריר הקטרי אומר שהכסף הזה אומנם עובדים עליו, מה שנקרא, ויגיע או השבוע או שבוע הבא, התעכב בגלל הקורונה, אבל בכל מקרה האישור הזה של העברת כספים לרצועת עזה, כלומר, כספי טרור שאנחנו כן. יודעים ש... דמי פרוטקשן, זורגים... אין מילה אחרת חוץ מדמי פרוטקשן. נכון, נכון. זה אומנם אומרים בישראל שהכסף הזה מפוקח, שהכסף יגיע למשפחות נזקקות וכולי, אבל אנחנו יודעים שחמאס שולט בכלות הכל ברצועת עזה, והוא עושה עם הכסף הזה ככל העולה על רוחו. כולל גם שימוש בכסף הזה לצורכי אימונים וטרור. כן, וכולנו זוכרים את הדברים של בני גנץ לפני, במהלך מערכת הבחירות, כשהוא אמר שהוא לא יעביר כספים לחמאס, אבל אני רוצה להספיק איתך עוד עניין, קמפיין הלחץ הפלסטיני סביב תוכנית חלת הריבונות. כן, אז אפרופו רצועת עזה, חמאס פתח, אנחנו יודעים שחמאס פתח עדיין ממשיכים את האימותים, ההתקדשויות ביניהם לבין עצמם, ובמקביל הרשות הפלסטינית מנסה בעצם להתמודד עם תוכנית החלת הריבונות הישראלית-אמריקאית בשני כיוונים, שני ראשים. כיוון אחד זה אותה התנתקות מישראל, או אותה הכרזה של אבו מאזן על הפסקת ההסכמים מול ישראל ומול ארצות הברית, כלומר התנתקות אזרחית, כלכלית,
ביטחונית, שדרך אגב, במאמר מוסגר, מי שסובל מזה הכי הרבה זה אותם פלסטינים עצמם. נכון. עם אזרחית, אז ענייני רפואה, עם כלכלית, משבר כלכלי, וביטחונית כמובן, ישנה עלייה מאוד גדולה, שדיברתם עליה לא אחת באולפן, על, בעצם במישור הביטחוני הפנים פלסטיני, הרבה חמולות עם נשק, שמגדילות את ה, בעצם את המלחמה בינם לבין עצמם, וגם במישור הבינלאומי. וגם מזהות באיזשהו מקום את, כן, את הוואקום הזה, נכון. שמה יהיה ביום שאחרי אבו מאזן ילך. נכון, ככלות הכל המגוני הביטחון הפלסטינים צריכים בעצם תאום לעבור ממקום למקום, והתיאום הזה לא מתבצע בגלל העמדה הפלסטינית הנחושה, ובדרך בעצם האנשים הפשוטים סובלים. אז זה במישור אחד, ההתנתקות מישראל, זה מלחמה אחת. מלחמה שנייה, זה במישור הבינלאומי. היום השגריר הפלסטיני באום, ריאד מנסור, בעצם מודיע שב-24 לחודש תתקיים ישיבה של, במועצת הביטחון של האום. הוא מגדיר את זה ישיבה מאוד חשובה שתדון בנושא הסיפוח של הכיבוש הישראלי, כלומר ישראל. כן. והוא אומר גם שהדרג הבכיר הזה הוא דרג של שרי החוץ וראשי מדינות. כשהם ינסו להעביר שם סוג של החלטה נגד החלת הריבונות? הם בעצם הריבונות? מנסים להעביר החלטה שמשמעותה קרה במדינה פלסטינית בגבולות 67. וזה בעצם הקונטרה הפלסטינית לתוכנית טראמפ. כן. זאת אומרת, אם העולם יכיר בנו כמדינה פלסטינית בקווי 67, אז החלת הריבונות בעצם כביכול מתבטלת. זה המהלך הפלסטיני הגדול, הדגול, שהשטייה, ראש הממשלה הפלסטיני ואבו מאזן מנסים ליצור כלחץ נגד החלת הריבונות הישראלית. מעניין, מעניין מאוד. אסף גיבור, מקור ראשון, תודה רבה לך. בבקשה. בעקבות אירוע פליטת כדור מאקדח בבסיס צהלי במרכז הארץ שהסתיים ללא נפגעים, בצהל החליטו להדיח שני קצינים מתפקידם וקצינים נוספים קיבלו נזיפה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, זה מראה עד כמה קודם כל הרמטכ"ל נחוש לטפל בכל נושא ונושא, גם אם הוא זעיר וזניח וגם אם לא קרה שום דבר. זה קורה לפני כחודש וחצי, כאשר מדריך קרב מגע נמצא עם החיילים באחד הבסיסים של יחידת יהלום, יחידת ההנדסה למבצעים מיוחדים, שם נפלט לו כדור בשגגה. מיד מתחיל תחקור של האירוע הזה, שוב אני מדגיש, ברוך השם, לא היה שם שום נזק, אף אחד לא נפגע, אבל מפקד היחידה כולה ננזף, מפקד הבסיס עצמו נשפט, וגם קידומו לא יהיה בשנתיים הקרובות, קצין שפיקד על היחידה הזאת, הודח לחלוטין, ואותו מדריך של קרב מגע נשלח ל-20 ימי מחבוש בכלא. זה לא רק הסמנטיקה, זו אמירה מאוד ברורה של הרמטכ"ל לכל הנושאים ונותנים בדברים כאלה. כן, ואולי עניין נוסף איתך, קובי, אתה ביקרת במפעל רפאל, שאחראי על ייצור לא מעט תעשיות ביטחוניות, בין השאר אחראי על פיתוח מערכת כיפת ברזל, ואתה בעצם ליווית אותם בסוג של פיתוח או הצצה, קיבלת הצצה לרובוט הקורונה, מה זה אומר? נכון, זה קודם כל הייתה חוויה באמת מיוחדת בזמן הקורונה, לשבת שם במפעל, להתלוות למנכ"לית המפעל, לראות את כל מה שנעשה שם, ובייחוד כל המערכת הכי גדולה שמדינת ישראל מפתחת, גם שרביט קסמים, אותה מערכת שיוצאת מחוץ לאטמוספירה, שלב הביניים, גם כמובן כיפת ברזל, טילי התמירים לסוגיהם, טילי הגיל או הספייק למיניהם, הרבה מאוד פעילות. ליווינו שם את המנכ"לית ואת כל העובדי הייצור, שבראשם עומד רובוט, רובוט הקורונה, הנה הכתבה. בחדר קטן בצפון הארץ, בתוך מעבדה מוקפת רובוטים, מפתחת חברת רפאל את היכולת ההנדסית החדשה, המילה האחרונה בתחום החדשנות. עכשיו מדברים על מפעל לייצור טילים, וכאן בארצנו זה קורה בצורה תדירה או סדירה. אנחנו מדברים על רפאל. מדברים על רובוטים, מדברים על חדשנות, מדברים על מפעלים, או מדברים על רובוטים שכמעט ומחליפים בני אדם. הרובוט שנחשף כאן לראשונה הוא המתקדם ביותר של עולה על כל מוח אנושי, שתפקידו לבדוק את מכלולי אחד הטילים שמפתחת הרשות לפיתוח אמצעי לחימה. מה שהרובוט הזה עושה, מוודא שאיכות המוצרים שרפאל מוציאה בסופו של דבר תהיה הכי גבוהה שאפשר. כל מכלול של כיפת ברזל שנכנס בסופו של דבר לטיל, עובר בדיקה ברובוט הזה. גם של טילים נוספים. העובד מביא את המכלול לרובוט, הרובוט בודק אותו בטכנולוגיות של עיבוד תמונה, ו...
מוציא את התוצאות. האם חסר בורג, האם בורג לא הוברג עד הסוף. העובד לאט לאט לומד, וכמות הטעויות הולכת ויורדת. מאות עובדים עובדים כאן ברפאל בשלוש חטיבות. חטיבת היבשה, חטיבת המודיעין והאוויר, וכמובן חטיבת ההגנה האווירית, שאליה שייכים גם מערכת כיפת ברזל, גם שרביט סמים, וגם כל תהילי התמיר, אותם מיירטים של מערכת כיפת ברזל. אני מוכרח לשאול על העובד. העובד שעבד ועמל במשך כל שנותיו, פתאום בא לו רובוט כזה ואומר לו, טעית, יש לך כאן שגיאה וכאן שגיאה וכאן שגיאה, איך את מסתכלת עליו, איך הוא מרגיש? אז בהתחלה זה היה מאוד מפתיע, כי היינו בטוחים, גם אני וגם העובדים, שהרובוט לא ימצא טעויות, כי אנחנו יודעים שהמוצרים שלנו הם המוצרים הכי טובים בעולם. ובפעם הראשונה שהתחלנו לעבוד עם הרובוט, אז הרובוט מצא דברים לא מאוד מהותיים, אבל מצא. להפך, העובדים שלנו הם עובדים שכל הזמן רוצים ללמוד ולהשתפר. ואנחנו רואים שבאמצעות תהליך הלמידה, כמות הטעויות הולכת ויורדת בצורה דרסטית, והיום חלק גדול מהמוצרים שנבדקים הם כבר מוצרים שהם נטולי בעיות בכלל. האיכות והחדשנות הם צמד המילים המלווה את הרובוטים החדשים, כמו גם את שאר הפיתוחים. זה באמת one stop shop. אנחנו גם מפתחים את המתקנים, גם כותבים את תוכניות הבדיקה, וגם לומדים איך אנחנו יכולים להשתפר. לצד אלה פיתחו לאחרונה במפעל את הקובוטים, שנחשפים כאן הערב לראשונה, שהם למעשה רובוטים קטנים שעוזרים לעובד להכיר את המוצר, ובכך, במהלך הרכבה של הטילים, יכול העובד לתקן במקום את הנדרש. אם תסתובב בקווי הייצור, תראה עוד הרבה מאוד רובוטים משולבים. למשל, רובוטים חדשים מסוג קובוט. קובוט זה רובוט שעוזר לעובד, קולברטיב רובוט. הוא נמצא בתחנה של העובד ועושה את הפעילויות הפשוטות שאותן העובד אין צורך שיעשה. הוא גם מביא את המכלול למצב הנכון מבחינת העובד, כדי שלעובד יהיה יותר קל לעשות את העבודה הנדרשת על המכלול המתואר, וכדי שלא יתפספס אף שלב בתהליך הייצור. רפאל גם לא עוצרת, ולאחרונה נכנסה החברה לעזרה גם מתחום הקורונה, ובדקה שהסתומים למכונות ההנשמה שהיו כה קריטיות בגל הראשון של הנגיף. ויש את הרובוט המפורסם שרפאל פיתחה לטובת בעצם שאחות יכולה לטפל מרחוק בחולה, לתת לו תרופות באמצעות רובוט, לעשות בדיקות באמצעות רובוט, לחלק אוכל לחולים באמצעות רובוט. זאת אומרת, לקחנו את כל הטכנולוגיות וכל הידע של העובדים ברפאל לטובת מערכות צבאיות, ובעצם הזרחנו את זה לטובת המלחמה בנגיף. ובכך, לא די. דמיינו לעצמכם רובוט שמחלק תרופות, מודד חום, ואפילו מסייע לניתוח מרחוק בלי חשש להדבקה. ובפעם הבאה, כשתרים ראש לשמיים ותבחינו בשובל של טילי כיפת ברזל, תזכרו כמה אנשים ורובוטים עבדו כדי שהכל יעבוד ובמדויק. כאשר מדברים במדינת ישראל על מפעלי טילים, על ייצור טילים, או על המותח המוכר ביותר בכל בית בישראל, על כיפת ברזל ועל טיל התמיר, מדובר על רפאל. רשות פיתוח אמצעי לחימה, אבל זה לא רק זה. זה כל הבקרה, זה כל הטכנולוגיה, זה כל החדשנות, וגם הוכנסה כאן הרבה מאוד רובוטיקה, נכון שהוכנסה כאן הרבה קובוריטיקה, נכון שהוכנסה פה הרבה מאוד טכנולוגיה, אבל בסופו של דבר האדם מאחורי המכונה, זהו המערך החשוב ביותר כאן ברפאל, בצפון הארץ. אני רוצה להוסיף לך לנושא הדיוק, הנתונים שקיבלתי מאז צוק איתן ועד היום לגבי מערכת כיפת ברזל, מדברים על למעלה מ-90% הצלחה, דיוק. כלומר, אם האזתים ירו כ-4,500 טילים ורקטות לעבר שטח ישראל, דמי לעצמך בלי כיפת ברזל, איפה היינו עומדים? מדהים, מדהים. טכנולוגיה ישראלית מדהימה, פורצת דרך. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. אנחנו ממשיכים עם מחאת אנשי התרבות והאירועים שנכנסת לשבוע השני שלה. אלפים הפגינו היום מול הכנסת על אי קבלת סיוע מהמדינה בתקופת הקורונה, לצד העיכוב במתן האפשרות לחזור ולקיים אירועי תרבות תחת מגבלות. ומצטרף אלינו ג'קי בחר, מפיק אירועים ממובילי המחאה. שלום, ערב טוב.
שלום, ערב טוב, מה שלומך? אני בסדר גמור, אתם הייתם מהראשונים למעשה שנכנסתם לתוך ההשבתה הזו של המשק, והאחרונים שיוצאים ממנה. נכון, וזה קשה, אנחנו לא מאשימים אף אחד שנכנסנו לתוך הסיטואציה הזאת, סיטואציה שנכפתה על כל העולם וגם עלינו, אבל מאוד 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 קשה לנו לשרוד אותה, כשמבקשים מאיתנו בעצם לשבת בבית ולא עוזרים לנו, לא עוזרים לנו פשוט לצוף מעל פני המים. אנחנו בבעיה קשה מאוד, אנשים נמצאים במצב של פת לחם כבר, ממש. כן, כשמישהו מנציגי הממשלה נפגש איתכם היום, נתן לכם איזשהן תשובות, מתווה עתידי? תשמעי, עד היום התחושה הייתה מתסכלת. התחושה הייתה שאנחנו, אני, באופן אישי ואחרים, פשוט שקופים, ממש שקופים. כאילו שתרבות ואירועים זה, אוקיי, אפשר להסיט את זה הצידה. לגמרי משרד התרבות איתנו, חילי טרופר הגיע עם אנרגיות חדשות וחזקות וטובות מאוד, אבל הוא לא יכול לבד, הוא חייב את משרד האוצר ואת משרד ראש הממשלה. היום בעצם פעם ראשונה שקיבלנו תוך כדי המחאה, תוך כדי הפגנה, קיבלנו הודעה בעצם שמשרד ראש הממשלה קבע פגישה, כבר כנראה ביום רביעי, וזאת איזושהי נחמה עם תקווה גדולה לפגישה הזאת, בתקווה שהפגישה הזאת באה עם רצון טוב, עם הבנה, עם באמת הסתכלות, עם להבין שזה אנשים פשוטים שפשוט זקוקים לאוויר, זקוקים להצלה. זקוקים לאוויר ולהצלה, ואתה בעצמך הגעת לאשפוז בבית החולים אחרי ההפגנה שהתלהטה בשבוע שעבר. כן, אני כתוצאה מאיזושהי התלהטות של ההפגנה, הייתה סביבי סוג של התקהלות, שוטרים לקחו אותי, אני איבדתי את ההכרה תוך כדי מהלחץ הגדול שהיה שם. זה היה רגע קשה, לא קל, אבל איתן, אני לא העניין. אני בצורה כזו או אחרת אשרוד את הדבר הזה, אבל מדובר ב-150, 200 אלף משפחות אמיתיות, כאלה שאפשר להסתכל להם בעיניים, לראות לאנשים שבצרה צרורה, ממש. כן, ממש. והתסכול אפילו יותר גדול, כשאתם יודעים שהאירועים המשפחתיים מאושרים היום עד 250 אנשים. כן, אירועים משפחתיים וכאלה שיש להם זיקה דתית, לעומת תופעות שיכולות להיות עם 250 איש, להתחיל לפחות, אירועים בחוץ עם 250 איש, להתחיל בחוץ. כואב, כואב. בעיקר אתה מרגיש מוזנח, בעיקר, שוב, התחושה הכי חזקה היא השקיפות. לא רואים אותם. אני מקווה מאוד, יש לי איזו אופטימיות כזאת, שגם מה שקורה במהלך השבוע האחרון ומה שהיה היום, שזה באמת תצוגת כוח מדהימה, שכמעט 10,000 איש מגיעים, אנשי תרבות שאנחנו בדרך כלל לא אחד ליד השני, אנחנו אפילו נלחמים אחד בשני בעבודות, במכרזים, פשוט 10,000 איש ביחד צועקים צעקה, ויש תקווה, יש תקווה. אני מקווה שהפגישה הזאת עם ראש הממשלה באמת תפתח דלת למשהו חדש. גם אנחנו מקווים, ג'קי בחר, מפיק אירועים, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה ליטל, ותודה על תשומת לב שאתם נותנים לזה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה אנחנו נהיה עם העולים החדשים מפרו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. כוחות משטרה גדולים הרסו הבוקר את בתי המתיישבים במאחז מעוז אסתר באזור כוכב השחר. בתיהם של 5 משפחות ושני בתי כנסת נהרסו, והתושבים במקום דיווחו על אלימות קשה מצד השוטרים. מצטרפת אלינו ירושלים גוזלן, תושבת המקום, שלום. שלום. מה קורה בעצם היום ב-4 לפנות בוקר? אתם מקבלים הודעה שהולכים לפנות לכם את הבית? כן, בעצם הגיעו אלינו הביתה ממש בפתאומיות, באו, פרצו אלינו לבית, הספקנו טיפה להתארגן על עצמנו, וישר באו, הוציאו אותנו, גררו אותנו ממש באלימות החוצה.
ממש הוציאו אותנו בתוך שניות, הוציאו את הרהיטים, הרסו את הבית, אותנו החזיקו בחוץ שלא נזוז. כשרק לפני שבועיים את ובן זוגך התחתנתם, ניסיתם. ממש כך. בעיקרון, הגענו למעוז אסתר ממש כדי, מתוך חלוציות ורצון ליישב ולהפריח את ארץ ישראל, באמת מתוך רצון טוב, מתוך שליחות של כל עם ישראל, אנחנו פה בשם כולם, בשם כל עם שרוצים ליישב את ארץ ישראל, כמו החלוצים, כמו כל מיישבי הארץ. כן. ובאמת... שאני חייבת לשאול אותך, כי לפני שנה היה מבצע דומה, וכבר אז מאות שוטרים פינו שם את המתיישבים באותו מאחז. מה גרם לכם לרצות לחזור לשם? כלומר, ידעתם כל הזמן שהאיום הזה מרחף מעל ראשכם, נכון? נכון. אנחנו לא מתייאשים. כל ההתיישבות התחילה בצורה כזאת. גם שומרון, כל יהודה ושומרון, סבסטיה, אלון מורה, וגם לפני זה יישובי חומה ומגדל. הכל מתחיל מאנשים שבאים בנחישות, בקומה זקופה, ולא מתייאשים, מנסים שוב ושוב נגד כל הסיכויים. בסוף כל ההתיישבות פה פורחת, וגם מאוד אסתר בעזרת השם תהיה יישוב. כבר עכשיו יש הרבה יותר ממה שהיה בעבר. כשיש משהו קצת מכעיס בלראות מעלי בדואים בכל האזור שלא מפונים, ודווקא את היישוב שלכם מפנים. נכון, אנחנו ממש רואים שיש האכיפה של החוק היא מאוד מאוד סלקטיבית, שהמדינה רוצה להרוס דווקא להתיישבות היהודית. יש פה מגמה לעצור את ההתיישבות היהודית בארץ, ולא דווקא לאכוף את החוק או להחליט בדיוק איפה יהיה יישובים ואיפה לא. אפשר לראות שהערבים והבדואים מתפשטים בכל האזור במהירות מטורפת, בלי שום, בהתפרעות, בלי שום, אף אחד אפילו לא מנסה לעצור אותם או להתייחס אליהם, או, הם פשוט משתלטים על כל השטח, ובסוף הם קובעים עובדות בשטח, ובסוף בתוכנית טראמפ אז ייתנו להם 70% ולנו פחות, בגלל שהם אלה שקובעים את העובדות בשטח. נכון. ואם אותנו יעשרו תמיד, אז בסוף האזורים האלה לא יהיו שלנו. אנחנו מנסים אף פעם לא לתת לזה לקרות. אין ספק, יש לכם איפה להיות עכשיו, איפה לגור עכשיו, אצל המשפחה, אני מניחה? כן, אנחנו הולכים להורים, חכים. בעיקרון אנחנו מתחילים כבר עכשיו בבנייה, אנחנו משתדלים תמיד להיות עסוקים בבנייה, תמיד אחרי הרס, ישר בונים, לא מחכים. כבר עכשיו, ברגעים אלו ממש, יש בחורים שהגיעו ומתחילים לבנות, ובעזרת השם תוך יום, יומיים, יהיה לנו בית, נוכל לחזור הביתה. מצטערת בכל מקרה לשמוע על החוויה הלא פשוטה שעברתם היום בבוקר, ירושלים, גוזלן. תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. ומזל טוב על החתונה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. בסוף השבוע האחרון הגיעו לכאן במבצע מורכב ובעזרת הקרן לידידות עולים חדשים מפרו. המצב הכלכלי הגרוע של המדינה יחד עם התפרצות נגיף הקורונה שם הביאה יהודים רבים להחלטה לעלות לכאן לישראל, ואנחנו עם אחד מהם, בנו של רב בית הכנסת בלימה, גבריאל שניידר אקרמן. שלום, הלו. הלו. First of all, welcome to Israel. Welcome home. Thank you. How was your travel to Israel? It was a long and complicated trip, not only with what it took to get to Israel, but the months of not knowing what was going to happen. There were many change of plans. I had 5 flights canceled before I could get here. Mm-hmm. It was difficult to leave Peru because of the situation we are living due to the coronavirus, mm-hmm. not only because of flight restrictions, but also because it was not easy to leave without being able to say goodbye to my friends as I had planned it, mm-hmm. but still with creativity, we were able to find a way. Let me just translate you for one second. אומר לנו גבריאל, שאלתי אותו איך הייתה המסע כאן לארץ, הוא אמר שהיה מורכב מאוד ומסובך, לא רק כי היו חמישה ביטולים של טיסות, אלא גם כי לא הייתה להם את האפשרות להיפרד מהחברים, הם הגיעו לכאן בבהילות. And I guess the coronavirus gave all of you a push to make Aliyah to a safer place and to come to Israel. Before the pandemic started, I already had a ticket to Israel to make Aliyah. Since 2017, that I was here in Israel, which in the Shnatar Sharaf program of Anoar Atzioni, I already knew that I wanted to return. Weeks before the date I was going to fly to Israel, the coronavirus arrived to Peru, the airport was closed, the flights were canceled, and everything was complicated. Mm-hmm. I spent several months in Peru looking at different ways to get to Israel. The coronavirus may be strong, but
not stronger than my dream to be in Israeli. This is how I find out that Keren Lagidilut was trying to find out a way to fly from Peru to Israel. I got in touch with them, and they helped me in everything, making it possible for me to be here today. Amazing, amazing. שאלתי את גבריאל למעשה האם משבר הקורונה דחף אותם לעלות לכאן, לישראל, למקום בטוח יותר, ואומר לי גבריאל, האמת היא שהייתי בארץ לפני כן, הייתי כאן בתנועות של הנוער הציוני, ותכננתי לעשות עלייה עוד לפני שפרצה המגפה, אבל כמובן כשפרצה המגפה היה קושי גדול יותר עם הטיסות לבוא לכאן, הוא מצא את הקרן לידידות שעזרה לו לעלות לכאן, Israel. Can you tell us a little bit about the Jewish community in Peru? Yes, of course. The community of Lima, the capital of Peru, where I come from, is conformed with about 2,000 Jews. We have three synagogues, the Ashkenazi, the Sephardi, and the Masorti. We also have the Leon Pinelo School, which is the only Jewish school in Peru, where I study elementary school, middle school, and high school, where I also was a teacher for 2 years. Mm-hmm. And we have a cemetery, a nursing home, a club, and a Tnuat Noar or Noar Actioni. Amazing. In this last one, I was a Hanich from a very young age. I was Madrid for several years. I was Rosh Hinu for 2 years, and also I had Kondienel Tafkidim. Amazing. Let me just translate you for one second. שאלתי אותו אם הוא יוכל לספר לנו קצת על הקהילה היהודית בפרו, ואומר לנו, גבריאל, יש קהילה יהודית ענפה בלימה, יש לנו בית ספר יסודי ותיכון, הוא היה גם בתנועת נוער ציונית שם בפרו, בתי כנסת, אשכנזים, ספרדים, בית כנסת מסורתי. Maybe just briefly, if you can just tell me, what are your plans here in Israel, in your new life in Israel? Yes, right now I'm in quarantine. I arrived just 3 days ago. After here, I'm going to stay at my cousin's house for a while, who also made Aliyah a few years back. In August, I will start my Ulpan program, and I would like to join the army and serve in the IDF next year. Amazing. וואו. שאלתי אותו מה התוכניות שלו לחיים החדשים כאן בישראל. הוא הולך להישאר אצל דוד שלו, להתחיל ללמוד באולפן, והוא מקווה להתגייס לצהל. גבריאל שניידר אקרמן, good luck. It's amazing. We wish you good luck also in your service in the IDF. בהצלחה. And תודה רבה. Thank you. Thank you. מדהים וכל כך מקסים, בנימה חיובית זו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר, ב-5:00 ל-8:00, מיד אחרינו, ינון מגל והפטריוטים, המשך צפייה מהנה, ולהתראות.